אינטרנט פה. מטוס. זה לא מטוס, זה אווירון. סוף סוף אפשר לגלוש ביחד בלי להיתקע, אה? ג'ו! הולכים להביא לנו מחול, שחקן מחוץ לארץ. ראיתם? ראינו. שטויות. בטח עוד פעם הביאו לנו שחקן מהכל בדולר. Hi guys, רונלדו? why you are so surprised? We no surprise. We good. We care. We water. It's the... The internet is very fast. many mega. Faster than me. No. Yes. We שילמנו only 279 שקלים for the triple, and we get 200 מגה, נשמה. By the way, 7 is my number, נשמה. מה, תריב איתו עכשיו? אוקיי, what happened? only number. יאללה, קח. כל אחד בא פה עם דרישות. קודם שהוכיח את עצמו. יותר מהיר מרונלדו. הצטרפו להוט לטריפל שבמבצע עם אינטרנט עד 200 מגה, טלפון וטלוויזיה עם מאות סדרות מהמובילות בארץ ובעולם רק ב-279 שקלים לחודש ל4 חודשים. כוכבית 6900